אחת התופעות, אולי אפילו מחלות, שלפי כל מיני מחקרים מאוד מאוד שכיחה בתקופה הנוכחית, אצל הרבה מאוד אנשים בעולם, זה חרדה. חרדה זה משהו שהרבה מאוד אנשים מתמודדים איתו, ורפואת הנפש מתמודדת איתו בכל מיני דרכים וכל מיני צורות שונות. ויש כל מיני גישות ומחקרים, ואנחנו עוד נחזור לזה בהמשך. שלום, אנחנו בימי עיון בתנ"ך, זה לא הרצאת TED בפסיכולוגיה, זה למי שנלחץ או נכנס לחרדה, אפשר להירגע. אנחנו, הנושא שלנו הוא איזשהו עניין או פסוק בספר קהלת, הכותרת היא וסבותי אני, הסיבוב של קהלת והמהפך של המדרש. ולמרות זאת אני, חלק גדול מהשיעור הזה, אנחנו נקדיש לאיזשהו סיפור, אגדה, שמופיע בחז"ל, מופיע בכמה מקומות, ואנחנו גם נעקוב אחרי ההתגלגלות שלו בכמה מקומות בחז"ל. למה אני רוצה לעסוק בסיפור אגדה כזה? בכל זאת אם אלה ימים שמוקדשים לתנ"ך, מפני שאני מקווה שנראה ביחד שהסיפורים האלה שלפעמים מופיעים בכל מיני מדרשים ולפעמים נראים לא קשורים ממש באופן ישיר לפסוקים או לקריאה של הפסוקים, דרך הסיפורים האלה חז"ל הרבה פעמים יכולים להעביר לנו באופן יותר מוצלח אפילו את הקריאה שלהם של הפסוקים, אם אנחנו קוראים את הסיפורים נכון. וגם ההתגלגלות השונה של הסיפורים האלה הרבה פעמים יכולה להראות לנו מה חז"ל יכלו לעשות עם הסיפורים האלה, באיזה אופן הם יכלו ללוש אותם או לאבד אותם בשביל להסתכל דרכם על מקורות שונים או מקומות שונים, פרשיות שונות או פסוקים שונים בתנ"ך. הסיפור שאנחנו נתחיל איתו נמצא במדרש על ספר קהלת, ויש לכם את זה במקור הראשון כאן. אני אדלג רגע על המשפט הראשון שאנחנו עוד נחזור אליו ואקרא את הסיפור. הסיפור הוא אחד מהסיפורים בז'אנר כזה מאוד ידוע על מלך שמסתובב, הרבה סיפורים, גם סיפורי עם כאלה יש, על מלכים שאהבו להסתובב ולראות כל מיני דברים בממלכה שלהם, והיו להם כל מיני הערות להגיד, יותר חכמות או פחות חכמות הרבה פעמים לנתינים שלהם. זה אחד מהסוגים של הסיפורים, מלך שפוגש מישהו שעובד בגינה או בשדה. הסיפור אומר ככה, אדריאנוס שחיק עצמות, אדריאנוס הקיסר. אני שוב לא מחפש פה, אנחנו לא כל כך נתעסק פה עם ההקשר הריאליסטי של אדריאנוס הזה, רק להגיד שזה הקיסר שכידוע הוא זה שדיכא את מרד בר כוכבא במאה השנייה לספירה, אבל הסיפור הזה לא קשור לעניין הזה, אבל התואר המכובד שנוסף לו אחרי השם פה קשור לעניין הזה, אז לכן שישחקו עצמותיו פה כתוב. אני אקרא את זה למעשה מהתרגום, אוקיי? זאת הפסקה השנייה פה, בגלל שזאת הארמית, הארץ ישראלית, הגלילית, שנמצאת במדרש פה והיא גם קשה. אני אקרא את זה ישר מהתרגום. אדריאנוס ששחקו עצמותיו היה עובר באלה השבילים של טבריה, וראה זקן אחד עומד וחופר חפירות לנטוע נטיעות. אז הוא פוגש איש זקן, אני מניח שהסיפור מוכר לרבים מכם, לפחות בגרסה מסוימת שלו. אמר לו, זקן, זקן, בן כמה שנים אתה היום הזה? אמר לו, בן 100 שנים. אמר לו, ואתה בן 100 שנים עומד וחופר חפירות לנטוע נטיעות, אתה סבור שתאכל מהם? מה אתה בגילך עומד ונוטע פה עצים? מה אתה, היום אתה פה, מחר אתה כבר לא תהיה פה מן הסתם, איך אתה תהנה בכלל מהעבודה הזאת? מה הסיכוי? אמר לו, אם אזכה אוכל, ואם לא, כשם שיגעו לי אבותיי, כך אני יגע לבניי. אמר לו, בחייך, אם תזכה ותאכל מהם, תודיע לי. לאחר ימים עשה העץ תאנים, העץ הזה באמת מצמיח פירות, והזקן אפילו זוכה לקטוף מהפירות. אמר, זה הזמן להודיע למלך.
מעשה, מילא סל תאנים ועלה ועמד בשער הארמון. אמרו לו השומרים שם בארמון שהם מקבלים את פניו, אומרים לו, מה עסקך? אמר להם, לכו אמרו למלך, הזקן היהודי שעברת לידו רוצה לשאול בשלומך. הלכו ואמרו למלך, זקן יהודי אחד רוצה לשאול בשלומך. אמר להם, הכניסו אותו. כיוון שנכנס, אמר לו, מה עסקך? אמר לו, אני הזקן שעברת לידי כשחפרתי חפירות לנטוע נטיות. ואמרת לי, אם תזכה לאכול מהם, תודיע לי. הנה זכיתי ואכלתי מהם, והתאנים האלה מהפירות הללו. אמר אדריאנוס באותו זמן, אני מצווה שתרוקנו את הסל הזה ותמלו אותו בדינרים. אמרו לו, אתה עושה את כל הכבוד הזה לזקן היהודי הזה? אמר להם, בוראו כיבד אותו ואני לא אכבדו. אנחנו עוצרים פה בעצם באמצע הסיפור, אוקיי? זה לא סוף הסיפור. אנחנו עוד נגיע בסוף, אני מקווה, לסוף של הסיפור, אבל החלק הזה הוא החלק החשוב בשבילנו כרגע. והסיפור הזה לא ממש נראה קשור לקהלת, או אפילו גם באופן ספציפי, לפסוק שזה נמצא עליו בספר קהלת. ואם אנחנו פותחים פה את הספר, את קהלת, פרק ב', הפסוק הספציפי שאנחנו מדברים עליו, שנמצא גם בכותרת של השיעור, הוא פסוק כף. וסבותי אני לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש. מה הרקע של הפסוק הזה כאן בפרק? קהלת בפרק הזה פותח את הפרק בלספר את כל ההישגים שלו ואת כל המפעלים שהוא עשה במהלך חייו. הוא מתאר פה, בואו נציץ קצת ככה כדי להתרשם. נתחיל עם פסוק ד', הגדלתי מעשיי, בניתי לי בתים, נתתי לי כרמים, עשיתי לי גנות ופרדסים ונתתי בהם עץ כל פרי, ויש שאומרו שזה ההקשר שבגללו מובא הסיפור שלנו בפרק הזה במדרש. עשיתי לי בריכות מים להשקות מהם יער צומח עצים, קניתי עבדים ושפחות ובני בית היה לי, גם מקנה בקר וצאן הרבה היה לי מכל שהיו לפניי בירושלים. כנסתי לי גם כסף וזהב וסגולת מלכים והמדינות. עשיתי לי שרים ושרות ותענוגות בני האדם שידה ושידות, וגדלתי והוספתי מכל שהיה לפניי בירושלים, אף חוכמתי עמדה לי, וכולי וכולי. ואז בפסוק י' א' הוא אומר, ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי ובעמל שעמלתי לעשות, והנה הכל הבל ורות רוח ואין יתרון תחת השמש. למה? אז אני קופץ עכשיו לפסוק כף, לפסוק שקראנו קודם, וסבותי אני לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש, אוקיי? וסבותי אני, זה מלשון שהוא עושה איזושהי תפנית, כן? כמו סיבוב, הוא מסתובב ובניגוד כל חייו הוא עמל הדברים האלה, אבל בסוף, בסוף חייו הוא מסתובב ואומר כל הדבר הזה לא שווה. הסיבה לזה נמצאת למעשה, אני דילגתי קצת, נלך קצת אחורה לפסוק י' ז', ושנאתי את החיים כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש, כי הכל הבל ורות רוח, ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש, שאניחנו לאדם שיהיה אחריי. ומי יודע, חכם יהיה או שחל, וישלט בכל עמלי שעמלתי ושחכמתי תחת השמש, גם זה הבל. כן, אז כאן קהלת בעצם אומר, אני מצטער על כל מה שעשיתי, בגלל שכל הדבר הזה שהשקעתי בו כל כך הרבה, ויש פה תוצאות מאוד מאוד מרשימות ומפוארות, אבל אני משאיר את כל זה אחריי, ומי יודע אם מי שבא אחריי בכלל יהיה לו את השכל לשמר את זה, להשתמש בזה, לנצל את זה כמו שצריך, או שהוא יהיה שחל, טיפש, ופשוט הכל ירד לטמיון, יבזבז את זה, יפסיד את זה באיזשהו אופן בבורסה או בלא יודע מה, וכל הדבר הזה יהיה חסר תוחלת לחלוטין. החז"ל, כשהם קוראים את הפסוק הזה, לפני שהם מביאים את הסיפור שלנו, אומרים דבר מעניין. תסתכלו שוב בדף במקור מספר אחד, עכשיו נסתכל במשפט הראשון פה. המשפט הראשון הוא, וסבותי אני לייאש את ליבי מליגה.
חז"ל מצטטים פה, ואז אומרים, וחזרתי ואמרתי, כשם שיגעו אחרים לי, כך אני אגע לאחרים. מה הם בעצם אומרים פה? אומרים פה בעצם דבר הפוך. כן, הפוך לגמרי, הם כאילו באים לפרש את הפסוק וסבותי אני לייאש את ליבי, אבל בעצם הם הופכים את זה הפוך על הפוך ואומרים, וחזרתי ואמרתי, כשם שיגעו אחרים לי, כך אני יגע לאחרים. אוקיי? זאת אומרת, הם בעצם הופכים לגמרי את משמעות הפסוק. איך הם בונים את זה? על המילה וסבותי. נכון? רק שווסבותי, הם מפרשים אותו אחרת מאשר קהלת מפרש אותו. קהלת מפרש אותו כ... זאת אומרת, הפשט של הפסוק הוא שאני בסוף חייו, הוא עושה איזשהו סיבוב, איזושהי תפנית של 180 מעלות לעומת מה שהוא עשה. אבל כרגע, מה שחז"ל אומרים, הסבותי הזה לוקחים אותו הפוך על הפוך, כן? זאת אומרת, עד עכשיו בפרק הוא מביע את הייאוש שלו ואת הצער שלו על כל מה שהוא עשה. אבל פתאום עכשיו את הפסוק הזה הם מפרשים כווסבותי, עוד פעם סיבוב, סיבוב נוסף, שבעצם אני חוזר בי מהחזרה בי ואני חושב על זה מחדש פעם נוספת ואומר, רגע, אולי יש בכל זאת טעם, אולי יש בכל זאת סיבה למה שעשיתי, כשם שיגעו אחרים לי, כך אני יגע לאחרים. ואז מביאים את הסיפור שלנו, שבו הזקן הזה מביע את בדיוק את הרעיון הזה. נכון? הזקן אומר למלך, למה אני נוטע בגיל 100, מה הטעם בזה, מה התכלית בדבר הזה? כשם שיגעו אחרים לי, כך אני יגע לאחרים. הוא אומר את זה במילים קצת אחרות, הוא אומר לו, כשם שיגעו לי אבותיי, כך אני יגע לבניי, זה ממש אותן, אותו מסר, כמעט אותן מילים. המעניין הוא שהסיפור הזה שמופיע כאן במדרש, מופיע כבר קודם לכן במדרש אחר, שהוא קדום יותר. זאת לא הגרסה המקורית כנראה של הסיפור. הסיפור הזה מופיע גם בויקרא רבה. אוקיי? המדרש בויקרא רבה, תסתכלו במקור מספר 2, מביא ממש את אותו סיפור, אבל יש בו הבדל אחד מאוד מרכזי. אדריאנוס, דילגתי קצת, רגע, התרגום לעברית. כן, כאן, מתחת. אני הבאתי כאן, לא הבאתי שוב את כל הסיפור, לא צריך לייגע את כולנו לקרוא את כל הסיפור. זה, למרות שאם הייתי עושה את זה, הייתי נותן לכם קצת את חוויית היגיעה, היגעות בקריאת קהלת. כולם פה יכולים להיזכר בשבת חול המועד סוכות, איך שאנחנו יושבים בבית הכנסת וקוראים את ספר קהלת, ועל זה נאמר, הוא הראשון אולי שאמר ככה בצורה הכי בולטת, המדיום הוא המסר, כן? זאת אומרת, כשאתם יושבים והייאוש הולך וגובר ככל שבעל הקורא ממשיך לקרוא, והספר הוא חזרתי גם, והכל עוול והכל עוול, ובאמת הדבר הזה מביע גם את המסר עצמו של קהלת, את התוכן, באמת את הייאוש שלו, שהוא מרגיש אותו בסוף החיים שלו. אז, אבל בכל אופן, אני חוזר לסיפור שלנו, אז הסיפור מספר את אותו סיפור, אבל אני הבאתי פה רק את השורות שיש בהן את ההבדל המשמעותי מאוד, והוא, זה הולך ככה, אדריאנוס, אז כן, הוא רואה את הזקן אחד נוטע נטיעות, וכאן תשימו לב לדיאלוג ביניהם שהוא שונה. אמר לו, זקן, זקן, אילו השכמת, לא החשכת. שזה קצת חידה, אבל מיד המדרש מפרש אותו בסיפור. אילו יגעת בנערותך, לא יגעת בזקנותך. אתה כנראה היית פרחח גדול, כשבנעוריך לא התחשק לך כל כך לעבוד, ואתה בזבזת את הזמן. ובגלל זה אתה נאלץ עכשיו לעבוד כשאתה בגיל מבוגר, וכבר זה לא בשיא הכוחות, וזה לא ממש מתאים, אבל אין לך ברירה, אחרת לא יהיה לך מה להתפרנס. אילו היה לך שכל, והיית עובד כשהיית צעיר, אז לא היית צריך לעבוד עכשיו, יכולת לשבת לך עכשיו בנחת, ליהנות מהנכדים והנינים. אמר לו, שימו לב מה הזקן עונה לו, השכמתי והחשכתי, דווקא כן עבדתי. עבדתי גם בצעירותי, בניגוד למה שאתה חושב, עבדתי בצעירותי ואני עובד עכשיו בזקנותי, ומה שטוב לאדון השמיים עשה, השכמתי, זה כמובן, כן, זה הדימוי, דימוי של יום, בבוקר ובערב, כמו החיים שלנו שמתחילים
לקראת סוף היום מסתיימים, אז ומה שטוב לאדון השמיים עשה. אני בכל זאת רוצה לקרוא את זה גם בארמית, כדי שיהיה לכם ברור את המילים המקוריות פה של התשובה שלו, מה דהני למרי שמיה עבד, כן? זאת, אלה המילים בארמית, והתרגום יחסית, אני מקווה, מדויק, ומה שטוב לאדון השמיים עשה. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שטוב לקדוש ברוך הוא יעשה. אני השכמתי והחשכתי. זאת אומרת, אני עבדתי גם בצעירותי, וכל הדבר הזה בכלל לא קשור למה שאתה אומר, לשאלת הפרנסה שלי והיכולת שלי להתקיים, כי אני עבדתי גם כשהייתי צעיר וגם כשאני זקן, אבל בכלל לא הייתי מוטרד מהשאלה הזאת שאתה מדבר עליה. ומה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה כבר עסק שלו, לא קשור אליי, זאת אומרת, התוצאות, הפרנסה, כל הדבר הזה, זה לא ענייני בכלל. אמר לו, בחייך סבא, אם הנטיות הללו עושות פירות, בימיך אתה מביא לי לתומן. זכה הוא סבא ועשו הנטיות האלה בימיו, ומילא סלות תאנים, והלך ועמד לו לפניו, ומכאן הסיפור ממשיך באותה צורה. למה יש כזה הבדל בסיפור בין שתי הגרסאות האלה של הסיפורים? אז קודם כל כבר אמרתי שהגרסה הזאת שקראנו עכשיו בויקרא רבא כנראה קדומה יותר, בפני שזה המדרש הקדום יותר. ויקרא רבא נערך בארץ ישראל במאה החמישית, והוא קודם יותר לקהלת רבא, שהעריכה שלו יותר מאוחרת, כנראה סביב מאה שישית או שביעית, ולכן אני מניח שהגרסה הזאת היא מקורית יותר. אז מה קרה שהסיפור משתנה, ואם זה נכון, כמו שאני מתאר את ההתגלגלות הזאת, אז השינוי שלו קורה בעצם במעבר שלו לקהלת רבא. אז נתחיל באמת עם קהלת רבא. פרופסור יונה פרנקל, זיכרונו לברכה, התייחס לשאלה הזאת, והטענה שלו הייתה, תראו, בין ויקרא רבא לבין קהלת רבא קרה משהו מאוד חשוב. יש את התלמוד הבבלי, שהאורחים של קהלת רבא כבר מכירים אותו בצורה כזאת או אחרת, בוודאי יותר ארוכה וסופית ממה שהכירו אורחי המדרש של ויקרא רבא ששיבצו את הסיפור. ולמעשה הם מזהים פה, כשהם קוראים את הסיפור בויקרא רבא, זה מזכיר להם איזשהו סיפור שנמצא בתלמוד הבבלי במסכת תענית. והסיפור הזה דומה, אבל שונה. והוא חודר לתוך התודעה שלהם, והוא משפיע עליהם באופן שבו הם מביאים את הסיפור בקהלת רבא. הסיפור שאני מדבר עליו במסכת תענית הוא סיפור מאוד מאוד ידוע גם כן, והוא נמצא לפניכם בדפים בעמוד 2 בראש העמוד, זה הסיפור על חוני המעגל, לא הסיפור עם המעגל, אבל הסיפור השני שם עם שהוא נרדם שם לישן 70 שנה. אמר רבי יוחנן, כל ימיו של אותו צדיק, זה מדובר על חוני המעגל, בהקשר שם, בגמרא, היה מצטער על מקרא הזה, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון יונים כחולמים. אמר, 70 שנה בחלום, כן, מה זה, איך יכול להיות חלום שנמשך, או שינה שנמשכת 70 שנה? ואנחנו לא ניכנס פה ממש לעומק לתוך כל הסיפור הזה, צריך להבין את זה יותר, אבל אולי בהזדמנות אחרת. וכאן אני קורא את הסיפור, על כל משפט יש את התרגום שלו גם בארמית, אני אקרא ישר בעברית. התרגום של כל משפט נמצא בסוגריים המרובעות בסוף המשפט. יום אחד היה הולך בדרך, ראה איש אחד שנטע חרוב. אמר לו, חרוב עד 70 שנה לא נותן פירות, כן? בניגוד לעץ תאנה שהזקן בסיפור שלנו הקודם נטע והוא נותן את הפירות שלו יותר מהר, אבל חרוב לוקח לו 70 שנה לתת פירות, אז מה שלא יהיה, את הסוף ההוא לא יהיה פה, אתה לא תאכל מהם. ברור לך שתחיה 70 שנה ותאכל ממנו? אז מה עונה לו שם האיש הזה? תשימו לב, כאן לא מדובר דווקא על אדם זקן, כי גם אדם צעיר שנוטע חרוב, ואם לוקח 70 שנה לפירות, אל תקשו עליי מזה, אני לא חקלאי ולא מבין בבוטניקה, אז אני לא יודע באמת כמה שנים לוקח לחרוב להוציא פירות, אבל אנחנו כאן בעולם הסיפור. אומר לו האיש, אני מצאתי את העולם עם חרובים, כפי ששתלו לי אבותיי, אני גם שותה לבניי. ואז בשורה הבאה ישב, כן, חוני ישב, אכל לחם, בא לו שינה, ישן, ואז באה איזה גבעה קטנה, קרא לו איזה נס קטן וזזה שם איזה תלולית כזאת או איזה גבעה והסתירה אותו מעיני העולם, אף אחד לא, כדי שאף אחד לא יפריע לו לישון, וישן 70 שנה. כשהתעורר, ראה אדם מלקט מאותו חרוב.
אז הוא אמר לו, יודע אתה מי שתל את החרוב הזה? אמר לו, אביו של אבא, כן, סבא שלי, הוא זה ששתל אותו. אמר, ואז חוני אומר, ודאי אפשרי להיות 70 שנה בחלום, וזה פותר לו בעצם את אותו השאלה שהוא פתח איתה משיר המעלות, איך יכול להיות שיש 70 שנה של חלום או של שינה. והסיפור הזה קשה, ואנחנו לא ניכנס כאן באמת לעומק של הסיפור הזה. אבל ברור שיש פה דמיון, יש פה את העניין הזה שהוא פוגש מישהו שנוטע עץ שלכאורה הוא לא ייהנה בכלל מהפירות שלו, והתשובה הפשוטה של האדם הזה היא, אני הגעתי לעולם, מצאתי פירות, למה? כי אנשים עבדו למען העתיד, למעני, אז אני גם עושה את העבודה למען העתיד בעצם, למען אחרים או למען בניי. אומר יונה פרנקל, האורחים של קהלת רבה באו לשים את הסיפור של הזקן ואדריאנוס, אבל הם כבר נורא נורא מושפעים מהסיפור הזה של חוני המעגל בקהלת רבה, ואני מזכיר לכם שבתקופה הזאת, זה לא תקופה כל כך של ספרים, אלא תקופה של תורה שבעל פה, שהיא באמת ברובה בעל פה, ועוברת בעל פה ונמסרת בעל פה, וכל הדבר הזה אולי קורה בעל פה, ולכן חל פה לדעתו איזשהו שיבוש או איזשהו בלבול, איזשהו ערבוב בין הסיפורים, והסיפור בקהלת רבה התערבב לו עם הסיפור של חוני, ואנחנו מקבלים בקהלת רבה את הסיפור שבו הדיאלוג בין הזקן לבין אדריאנוס הוא שונה מה שהיה בסיפור המקורי אולי, בגלל ההתערבבות הזאת. זה לא כוחות, אני ויונה פרנקל משני כיוונים. אחד כי הוא היה הרבה יותר גדול ממני, אבל הכיוון השני, כי אני פה והוא כבר לא איתנו ולא יכול להחזיר לי תשובה. אבל אני מוכרח להגיד, אני למדתי ממנו המון המון המון, באמת אדם ענק שעשה עבודה מפוארת מאוד בתחום האגדה, ומפירותיו אני אוכל, ואחרים כמובן, כן, אוכלים הרבה מאוד היום, אבל אני חושב שבמקרה הזו באמת פספס. אני חושב שהפספוס הזה הוא לא במקרה, הוא קשור לאיזשהו אפיון של המחקרים שלו, שבו הוא נהג לקחת את הסיפורים שהוא ניתח אותם בחן רב ובחוכמה עצומה מבחינה ספרותית, ולנתק את הסיפורים מתוך ההקשר שלהם. והוא קרא אותם פשוט כסיפור, בגלל שהוא היה אמון בעיקר על התורה הספרותית, והיה לו איזשהו מושג של סגירות ספרותית, שבו הסיפור צריך להיות סגור בתוך עצמו, ולכן הוא לא רצה כל כך להתייחס להקשר הרחב יותר של הסיפורים, וקורא את הסיפור כסיפור. וכאן אני חושב שנולד הפספוס הזה. בגלל שאם אנחנו נחזור למדרש בקהלת רבה, אני חושב שאתם יכולים כבר להבין לגמרי למה הסיפור הזה משתנה, בתוך המדרש הזה. אז אני חוזר למקור מספר אחד. קהלת אומר, וסבותי אני לייאש את ליבי מליגע. כן? וחזל דרשו, וחזרתי ואמרתי, כשם שיגעו אחרים לי, כך אני יגע לאחרים. כן, זאת אומרת, חזל אמרנו, הופכים את המסר הזה, לוקחים את המילה וסבותי, דורשים אותה, משתמשים בה כדי להגיד שיש פה עוד איזשהו סיבוב כזה, ובעצם הוא חוזר פה מהייאוש שלו, ואומר, במחשבה שלישית, אולי כשם שיגעו אחרים לי, כך אני אגע לאחרים. ולפרשנות הזאת, או למסר הזה של חזל, מאוד מתאים הסיפור שלנו, אבל לא בגרסה שויקרא רבה, כי הוא לא יתרום לה שום דבר, אלא בגרסה שמובאת פה בקהלת. ולכן ברור שהחכמים, אם נרצה להיות זהירים יותר, נאמר שאולי היו לפני האורך של קהלת רבה, היו מונחות כמה גרסאות והם בחרו דווקא את הגרסה הזאת, אבל יכול להיות שנהיה יותר נועזים ונגיד שהם ממש לקחו לעצמם את החופש לאבד את הסיפור על המלך ואדריאנוס ועל הזקן, ולהכניס סיפור קצת אחר לקהלת רבה, שבסיפור הזה הזקן שם אומר בדיוק את הדבר שהם רוצים לשים כאן בפי קהלת, או קהלת המתלבט בחזרה השנייה שלו על מדעתו המתייאשת. מה הם בעצם מרוויחים פה? בסיפור הזה. אוקיי, הבנו את המסר, הם אמרו את זה כבר במדרש, למה הם צריכים להבין את הסיפור? בואו נסתכל בסיפור. יש לנו בסיפור הזה שתי דמויות. מי מביניהם זה קהלת? לפי איך שחזל פרשו את הפסוק, זה הזקן, נכון? הזקן הוא זה שאומר, כשם שיגעתי לבניי, כשם שיגעו לי אבותיי, כך אני אגע לבניי.
אבל מצד שני, זה גם המלך. וקהלת הוא גם מלך והוא גם זקן. נכון? ולכן זה לא מפתיע ששתי הדמויות בסיפור בעצם מייצגות פה את שני הצדדים השונים, או את שני הקולות השונים בתוך הראש של קהלת. שהוא בתוך הפרק הזה, לפחות על פי הפרשנות של חז"ל, מתלבט בהם ומתחבט בתוכו. האם להתייאש כי אין שום טעם לעבוד קשה ולהשאיר את הכל הדורות הבאים, או שאני בעצם חוזר בי וחושב, רגע, בכל זאת יש איזשהו טעם, זו דרכו של עולם, אני מתחבר פה למשהו הרבה יותר גדול ממני, כשם שאחרים יגעו לפניי וישאירו לי, ככה אני עושה את זה, ולא עושה את החשבון הזה מה יקרה עם זה בהמשך, או אם הבנים שלי יהיו יותר חכמים או פחות חכמים. עכשיו, המלך כמובן בסיפור, או המלך של קהלת, לא מבין את המסר הזה. המלך הוא המלך השבע, האנוכי אולי, כן, מלכים חשבו על עצמם, ולא כל כך הבינו גם את הצורך בהשקעה לעתיד, כי היה להם כל כך הרבה, בדרך כלל, הרבה כסף, הרבה אמצעים, והם... המחשבה הזאת של הצורך הזה לשמור, עוד פעם, אנחנו מדברים על טיפוס מסוים של מלך כמובן, אבל היו הרבה מלכים כאלה שהיו מאוד מרוכזים בעצמם ואנוכיים. לא צריך את כל המאמץ הזה לשמור לעתיד, אני לא צריך לשמור למחר, כי יהיה לי, יש לי את הכל, הכל שלי. אוקיי? אני לא צריך, זה בכלל לא בראש של המלכים האלה, לעשות איזושהי עבודה של שימור לעתיד. תמיד יהיה להם הכל, ותמיד מה שהם צריכים יהיה. עכשיו, נכון שהסיפור אמנם ב-100% לפסוקים, כי בפסוקים קהלת המלך מודאג ככה מאיך הבנים שלו התעסקו עם כל הדבר הזה, והאם זה ירד לטמיון. המלך שלנו, אדריאנוס בסיפור, לא מוטרד אפילו מהדבר הזה, זה אפילו לא הדבר המטריד אותו, החוסר החשיבה שלו העתיד היא הרבה יותר ראשונית מזה. אבל קודם כל, שוב, חז"ל לקחו פה סיפור שהוא קדום יותר, ניסו להתאים אותו, אז גם אם אין התאמה של 100%, ואני רוצה להגיד יותר מזה, מפני שבעומק, בכל זאת, בסופו של דבר, יש פה באמת מכנה משותף. כי הוא, המלך והיצירה שלו, הם נמצאים במרכז. ובלי לראות איזושהי נקודת מבט אחרת של האנשים שיבואו אחריו. אז גם קהלת, אפילו שהוא כן חושב על מה יקרה אחרי, ומה שמייאש אותו זה שאולי הילדים שלו, פשוט יורידו הכל לטמיון, אבל שוב, הוא מרוכז בעצמו ובמה שהוא בנה, הוא לא באמת חושב על טובתם או על נקודת המבט של האנשים שיבואו אחריו, או של הדורות הבאים. והזקן, הוא מביא את הקול הזה של איזושהי, גם הכרת הטוב פשוטה, שאין אותה למלך, לדורות שהיו לפניו, וגם את המחזוריות הזאת שהוא משתלב בה, שהוא מקבל מהקודמים, והוא מוריש לדורים הבאים בלי לשאול מה יצא לי מזה ובלי לשאול מה יקרה מזה. כלומר, חז"ל בעצם הרוויחו בסיפור הזה את הדיאלוג. את הדיאלוג שהוא מבחינתם הדיאלוג הפנימי שמתרחש בתוך הראש של קהלת בפרק, בפרשנות החדשה והלא פשטית באמת, שנותנים, שבוססת על הפסוק וסבותי אני. וכאן אני רוצה לחזור לסיפור בויקרא רבה ולראות אותו שוב, ולראות האם גם שם יש איזשהו קשר לפסוקים, והאם גם שם הסיפור משמש כפרשנות לפסוקים. בויקרא רבה, שוב זה מקור 2, אני קורא שוב את הדיאלוג, אמר לו זקן זקן, אילו השכמת לא החשכת, אילו יגעת בנערותך לא יגעת בזקנותך. אמר לו השכמתי והחשכתי, ומה שטוב לאדון השמיים עשה. אוקיי, זה עיקר הדיאלוג ששונה מבחינתנו. מה ההקשר של הסיפור כאן בויקרא רבה? הסיפור כאן מופיע בפרשת קדושים. המצווה היא מצוות עורלה. פרשת קדושים כידוע משופעת במצוות, ויש לנו כאן את מצוות עורלה, ואני ממליץ לכם לפתוח את זה יחד איתי כאן בויקרא, בפרק כ'. י"ט זה עורלה? אני חושב שעורלה זה כבר כ'. תכף נראה. סליחה, י"ט. תודה. נכון. פרק י"ט, פסוק כ"ג, אוקיי, בספר ויקרא, פסוקים ידועים, וכי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, והרעלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית
יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני. ובשנה החמישית, תאכלו את פריו להוסיף לכם תבורתו, אני אדוני אלוהיכם. אוקיי, המצווה היא מצווה ידועה, איסור של שלוש השנים הראשונות, לא אוכלים מהפירות, אחר כך שנה רביעית נטע רווי, ובשנה החמישית אפשר לאכול. למה מחכים את השלוש שנים הראשונות? אז יש את פירושים ידועים בפרשנים, חלק הכיוון הוא שאומר, כדי להעביר לי את המסר שהפירות הם לא שלי, וגם אם אני עמלתי עליהם והצמחתי אותם, אז אני לא נוגע בהם כמה שנים, כדי להפנים את המסר הזה בצורה עמוקה. אפשרות אחרת שמופיעה בחלק מהפרשנים, זה שמכיוון שאני צריך בשלב ראשון, עוד לפני שאני נהנה מהפירות, להביא להשם את הפירות, להביא להשם את ראשית הפירות האלה, או להביא אותם בפועל, מביאים אותם ואוכלים אותם לפני השם בירושלים, את נטע רווי, אבל אם אני מביא ככה את הפירות ואוכל אותם לפני השם, אלה צריכים להיות פירות שראויים לכך, ובשלוש השנים הראשונות הפירות עדיין לא ראויים לכך, הם עדיין לא משובחים מספיק, ולכן מחכים מהשנה הרביעית כדי שהפרי יהיה באמת ראוי ומשובח, ובשנה הרביעית מביאים אותו לירושלים, ואז אני יכול אחר כך ליהנות באופן חופשי מהפירות. אני חושב שהסיפור כאן, אם אנחנו קוראים אותו, טוב, הוא לכאורה לא קשור בכלל לדבר הזה, נכון? לא מוזכרת פה לא אורלה ולא שלוש שנים ולא אי האכילה מהפירות. אבל אני חושב שאם אנחנו נסתכל טוב בסיפור, דרך הסיפור הזה אפשר לקבל פירוש חדש לגמרי על הפסוקים האלה ועל מצוות אורלה, ואני חושב שחזל כשמביאים את הסיפור הזה, אמנם הם לא אומרים את זה ישירות במדרש, אבל דרך הסיפור באופן מתוחכמת, אני חושב שהם נותנים לנו מבט חדש לגמרי על הפסוקים. מה אומר פה הזקן בסיפור הזה? הוא אומר, השכמתי והחשכתי, ומה שטוב לאדון השמיים עשה. מה זה בעצם אומר? זאת אומרת שאין, אני מנתק בין העבודה שלי לבין התוצאות. יש פה שני דברים שונים. הוא לא אומר כמו הזקן בסיפור השני, זה לא משנה אם אני לא אהנה מהתוצאות, מישהו אחר יהנה מהם. הוא בכלל מנתק את שתי השאלות האלה. לא קשור להנאה מהתוצאות. אני עובד בשביל לעבוד. זה מה שאני עושה. אני עובד כי זה מה שאני עושה. אני לא עובד כי יהיו לי תוצאות. אני לא עובד כי אני או מישהו אחר בכלל ייהנה מהפירות. אני עובד כי אני עובד. זה דבר, זה עומד בפני עצמו. אני השכמתי והחשכתי. זה מה שאני עושה. ולגבי התוצאות זה כבר חשבונות של השם, זה כבר סיפור אחר לגמרי. יש פה את האמירה פה, היא מאוד אחרת. ועכשיו, דרך המשקפיים האלה, דרך האמירה הזאת, אפשר לקרוא את הפסוקים של את מצוות אורלה. למה עוזבים את הפירות לשלוש שנים? כי הדבר הזה מעביר את המסר של הנתק הזה בין העבודה לבין התוצאות, שהעבודה לא מיועדת רק בשביל התוצאות, או לא מיועדת אפילו בעיקר בשביל התוצאות. לעבודה יש ערך בפני עצמה, גם בלי קשר לתוצאות. ואם אני שלוש שנים פשוט לא אגע בתוצאות האלה, אני יכול להפנים את המסר הזה בצורה מאוד ברורה. וזו קריאה, אני חושב, מאוד נועזת של חז"ל בפסוקים האלה, בגלל שהיא באמת חדשה. והעבודה כאן נתפסת כמשהו שיש לו באמת ערך עצמאי, ערך בפני עצמו. התפקיד של האדם זה לעבוד. אפשר לקרוא את הדבר הזה בכל מיני צורות. אפשר לדבר על הערך של עבודה כשלעצמה, זה לא רק עבודה חקלאית, למרות שזה זה יכול להתחבר יפה לדברים שאנשים אמרו פה בראשית הציונות על העבודה ועבודת האדמה ועל הערך של העבודה, או התפקיד של האדם בגן עדן לעובדה או לשומרה, אבל זה אפשר להרחיב את זה באופן מאוד פשוט לכל עבודה, לכל סוג של עבודה, כמסר שאומר, התפקיד של האדם, האדם נמצא פה כדי לעבוד, יש ערך בעבודה הזאת, אדם עובד כדי לא להתבטל. הבטלה היא דבר שהוא שלילי, הוא לא טוב, הוא מביא את האדם למקומות שליליים, ולכן יש מטרה, יש עניין, יש בהחלט משמעות בעבודה כשלעצמה. הנתק הזה בין העבודה לבין התוצאות יכול להתלבש בכל מיני צורות. אני חושב שאפשר לראות את זה במדרש, בויקרא רבה, גם בקטע אחר שמופיע כאן סמוך.
במקור מספר 5, מי שט בטוחות חוכמה, זה אותו מדרש בויקרא רבה, או מי נתן לשכבי בינה, אלה פסוקים באיוב. אומר כאן המדרש, הדה תרנגולה, זאת אומרת, מביאים פה איזשהו משל עם תרנגול, כי כתוב בפסוקים, מי נתן לשכבי בינה, כדפרוכיה דקיקין, מכנישה להון ויהבה להון תחת אגפיה, ומשכנה להון ומעדרה קדמיון, וכדינון רוויין, חד בינון באי יקרב לבתה, והיא נקרא בגורישה ואמרה לי, זיל הדור בקלקלתך. עכשיו נלך לתרגום הארמי, רק תשימו אצבע כבר כי אנחנו נחזור לזה עוד. התרנגולת הזו, כשפרוחיה הקטנים, היא מכנסת אותם, או מכנסת אותם, ונותנת אותם תחת כנפיה. וכאשר הם גדלים, אם אחד מהם ירצה להתקרב אליה, היא מנקרת לו בראשו ואומרת לו, לך הדור בהשפטך. כן, התרנגולת הזאת, כשהאפרוחים שלהם קטנים, אז היא דואגת להם, אז היא מגנה עליהם עם כנפיה, ופורסת עליהם את כנפיה ואת חסותה, והיא גם דואגת להם לאוכל ולשתייה והכל. וכשהם גדלים, זה הפוך. אם אפרוח מנסה להתקרב כדי לקבל ממנה עזרה, אז היא זורקת אותו החוצה, היא מנקרת לו בראשו, ואומרת לו, לך הדור בהשפטך, לך תהדור בגינה שלך, לך תתבגר, תעבוד. סליחה? תסתדר לבד, כן. אתה כבר גדול, אתה כבר יודע להסתדר לבד. איך זה קשור פה לפסוקים? זה בעצם קריאה כאן מדרשית של הפסוקים, של ההתחלה של הפרשה הזאת, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. ברור שכשאנחנו קוראים את הפסוק הזה כפשוטו, סביר להניח שהפירוש הפשוט שלו הוא כזה. כאשר אתם תבואו אל הארץ, והמשך התנאי הוא, המשך ההתניה הזאת, ונטעתם כל עץ מאכל, זה המשך תיאור הזמן הזה. כשאתם תבואו אל הארץ, וכשאתם תנטעו את העצים, תטעו כל עץ מאכל, אז וערלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל. אוקיי? אז זאת הקריאה הפשוטה. המדרש קורא את זה אחרת. כי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל. קודם כל, יש פה מצווה אחת, או לא נכנס פה להגדרה פורמלית של מצווה, אבל יש פה איזשהו ציווי שאומר, כשאתם נכנסים לארץ, תתחילו לטעת עצים. אתם כבר לא ילדים, במדבר, המדבר, תקופת המדבר היא כמו תקופת הילדות, המן דומה אולי ליניקה קצת, מהאימא זה סוג של איזשהו מזון שמסופק כל הזמן, עמוד הענן מגן עליהם כמו התרנגולת שפורסת את כנפיה, ואתם נכנסים לארץ ישראל, כן? You're on your own, כן? אתם צריכים להתחיל לעבוד, אי אפשר להתקשקש. ונטעתם כל עץ מאכל, אפילו לא כמצווה, כן? לא כאיזה דבר של איזה קדושה בעבודת החקלאות, אבל סתם, כי פשוט זה מה שמצופה מכם. אתם רוצים לאכול, תעבדו, אוקיי? אבל העבודה היא באמת, יש פה שוב איזושהי הדגשה של העבודה כערך, הפרנסה לא תבוא, אבל זה עדיין לא אומר את כל מה שאומר הסיפור אחר כך, אוקיי? זה איזושהי התחלה שקודמת לזה. קודם כל, אתם נכנסים לארץ, אתם צריכים לעבוד, וזאת המטרה שלכם. אחר כך, המדרש אומר יותר מזה, כן? שהעבודה הזאת שאתם עובדים, תבינו שאפילו לא בשביל התוצאות. זה השלב השני פה, זאת הקומה השנייה. שהמדרש בונה אותה באמצעות הפסוקים האלה, שהוא אומר, השכמתי והחשכתי, סליחה, שהמדרש בונה אותו באמצעות הסיפור, שהוא אומר, השכמתי והחשכתי, ומה שרוצה בעל העולם יעשה. יש פה גם המשך. אני רואה שהוא נשמט לי מדף המקורות, אז אני כן אגיד לכם אותו בעל פה. המשך למדרש. המדרש מביא פה סיפור קצר על רבי מאיר. שרבי מאיר היה את הפרנסה שהוא היה מתפרנס, את הכסף שהוא היה מרוויח, מחלק לשני חלקים. חלק אחד הוא היה לוקח כדי להתקיים. זה כן נמצא? סליחה, אני... מקור 4. זה נמצא בקהלת רבה דווקא. אוקיי, סליחה. אוקיי, בלבול שלי. סליחה. עוד רגע נגיע לזה. בסדר, נחזור לזה.
כן, כן, זה, זה, זה על ה... נכון. אז אני חוזר רגע אחד לקהלת רבה, וכוונתי להגיד שבקהלת רבה, המסר שנמצא שם, כן, כשם שאני, כשם שיגעו לי אחרים, כך אני אגיע לבניי, אוקיי? דווקא מופיע שם, זה המסר שמופיע שם בסיפור. אבל כשאנחנו קוראים את ה... יש עוד קטע שם בקהלת רבה שאומר מסר אחר. וזה הסיפור כאן על רבי מאיר. אז בואו נקרא את זה באמת בפנים. ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש. רבי מאיר, כתוב שהוא היה עובד, והיה, ואני קורא עכשיו בעברית, והיה מרוויח 3 סלעים כל שבוע. סליחה על הטעות פה, הקלדה, סלעים, זה צריך להיות סלעים. הוא היה מרוויח 3 סלעים כל שבוע, והיה אוכל ושותה באחד, ומתכסה באחד, ומפרנס אחרים מהחכמים באחד. זאת אומרת, הוא חילק את הרווחים שלו ל3 חלקים, חלק אחד לאכילה ושתייה, חלק אחד להתחמם, כן, להתכסות, להתחמם, להגנה, ואת החלק השלישי הוא היה מפרנס אנשים אחרים מהחכמים. אמרו לו תלמידיו, רבי, בניך, מה אתה עושה לגביהם? מה עם הילדים שלך? אתה מחלק פה, זה מאוד יפה שאתה נותן את מה שנשאר, מה שאתה לא צריך להיום, אתה נותן לחכמים, אבל מה עם הבנים? אמר להם, אם יהיו צדיקים, כמו שאמר דוד, יתקיים בהם כמו שאמר דוד בתהילים, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. אז הקדוש ברוך הוא כבר ידאג להם. ואם לא, אם הם לא יהיו צדיקים, הם לא יהיו בסדר, מה אני מניח את הכסף שלי לאויבי המקום? לכך אמר שלמה, ומי יודע, חכם יהיה או שחל. אז זה מאוד מעניין, כי כאן אנחנו מקבלים איזושהי גישת ביניים כזאת, אוקיי, שהיא לא אומרת מצד אחד את מה שאנחנו אומרים בויקרא רבה, שאני עובד בשביל העבודה ולא משנה מה יקרה אחר כך. זה לא בדיוק המסר, אבל הוא גם לא אומר, כשם שיגעו לי אבותיי, כך אני אגיע לבניי. אלא הוא יוצא מתוך גישה אחרת, שלישית אולי, שכל אדם צריך לדאוג לעצמו, לא ממקום אגוצנטרי. הוא גם לא אנוכי. הוא כן מפרנס אחרים. הוא כן דואג לאחרים, הוא כן רואה אחרים. אבל באמת אדם נדרש לעמוד בפני עצמו ולדאוג לעצמו מבחינת הפרנסה שלו יותר אפילו מאשר בעבודה שהוא משקיע באיזה בן אדם הוא ואיך הוא עומד לפני השם. ואם הוא בסדר, אז הקדוש ברוך הוא כבר ידאג לו. כן, הקדוש ברוך הוא כבר בעצם, זה תלוי במעשים של האדם, אבל פחות בעבודה שהוא משקיע בשדה ויותר בצד הרוחני, בצד של מה שהאדם עושה לפני השם. ואז זה תלוי בזה, זה בכלל לא קשור אליי, זה לא העסק שלי להשאיר עוד כסף, עוד הכנסות למען הבנים שלי, מסיבה עקרונית מאוד מאוד אחרת. זה לא מדהני, מרשמיה, אבל... זה לא זה, הקדוש ברוך הוא יעשה. אז אתה אומר שאפשר גם לקרוא את זה ככה בצורה הזאת, אבל אני חושב ש... אני רוצה לחזור באמת לאמירה במדרש בויקרא רבה ולהגיד שהיא אומרת משהו יותר חזק מזה, אוקיי? כי אני חושב באמת שהמדרש בויקרא רבה מנתק לגמרי את המחשבה על התוצאות או להפרנסה. הוא מתעסק כרגע בעבודה, אוקיי? והוא אומר העבודה היא דבר שעומד בפני עצמו ולא נכנס בכלל לשאלה של הפרנסה, זה לא שאלה שהוא מתעסק איתה. רבי מאיר כן חושב דווקא על הדבר הזה, אבל הוא חושב שאדם במובן הזה צריך לדאוג לעצמו כן, באופן חינוכי, לא כי אכפת לי לעבוד קשה גם בשביל אחרים, אלא באמת כי זה תלוי במעשיו של האדם ואיך שהוא ינהל את חייו. אבל אני חוזר מכאן לדברים שנאמרו בויקרא רבה, ואני חושב שיש כאן איזושהי אמירה שקודם כל אמרנו, היא שמה את העבודה כעניין בפני עצמו, כערך בפני עצמו, כדבר שהוא... עומד במנותק מהתוצאות. אני חושב שיכול להיות שאפשר להגיד את זה בצורה עוד יותר רדיקלית ועוד יותר חזקה. וזה לא רק העניין של הערך של העבודה, אלא זה קשור לאיזושהי התבוננות על החיים, והשאלה בכל רגע נתון בחיים, איפה אני נמצא או איפה הראש שלי נמצא. האם הוא נמצא בהווה או שהוא נמצא בעתיד. עכשיו, אפשר להסתכל על זה מצד אחד כסוג של חוסר אחריות. זאת אומרת, מי שרק נמצא בהווה, מי שרק
מסתכל על הכאן ועל העכשיו ועל היום ולא דואג למחר, אז יש מי שיראה בזה סוג של חוסר אחריות. אבל אפשר גם להסתכל על זה בצורה אחרת. זאת אומרת, הוא נותן הרבה יותר משמעות לכאן ולעכשיו. הכאן והעכשיו הוא משמעותי מאוד ועומד בפני עצמו, והוא לא משמש אותי רק כמשהו שהוא בונה משהו לקראת העתיד. והדבר הזה הוא אמירה, אני חושב, גם של החיים וגם רוחנית משמעותית, שהיא מסתכלת על המשמעות של כל יום בפני עצמו. היא רואה כל יום בפני עצמו כיום שאנחנו מחשיבים אותו וסופרים אותו. ובמידה מסוימת אפשר לראות ככה גם דרך אגב איזושהי מצווה אחרת, שהיא מצוות ספירת העומר, שיש בה הרבה טעמים, אבל אולי אחת הסיבות, אחד המסרים של הספירה של הימים, זה לתת לי לפחות לתקופה מסוימת איזושהי מחשבה שכל יום נחשב וכל יום נספר. היום הזה עומד בפני עצמו לא רק כי הוא מוביל למשהו אחר, לא רק כי הוא מביא לי ימים אחרים, אלא כי הוא היום, והמשמעות שלו, והשהייה, בבקשה? תקן את הדרך, אחרת זה יכול ושתו כי מחר נמות. אז נכון, הסכנה בזה היא יכול ושתו כי מחר נמות. אז אם אדם לוקח את זה למקום של הוללות, למקום של בזבוז זמן ושל בטלנות, אז זו באמת הסכנה הגדולה. אבל הסכנה שעורבת מהצד השני, אני חושב היא גם כן גדולה, ואני חושב שחז"ל אומרים את הדבר הזה שהוא באמת קצת רדיקלי. הסכנה מהצד השני היא הסכנה של כל מה שאני עושה עכשיו נעשה בעצם למען העתיד. ואני לא שוהה, לא נותן לעצמי לשהות בתוך הדבר עצמו, בתוך הדבר שאני עושה היום. אומר הזקן הזה בסיפור, אני עבדתי כשהייתי צעיר ואני עובד היום, כי אני, מה שאני עושה היום הוא משמעותי להיום, לא בחישוב של המטרה. ואם אני חוזר לדברים שאמרתי בהתחלה, שפתחתי איתם את השיעור, יש הרבה מאוד גישות שמדברות על השאלה של התופעה של החרדה היום, אבל אחת הגישות מדברת על, אחת התיאוריות שמדברת על העניין הזה, מדברת על זה שהאדם היום המודרני, היום אנחנו כבר פוסט מודרני במידה רבה, יש לו במידה מסוימת תחושה מאוד גדולה של שליטה במה שהוא עושה, הרבה יותר מהאדם בעת העתיקה. יש שהטכנולוגיה ורפואה מודרנית מעניקים לנו איזושהי חוויה של שליטה. יש לי הרבה יותר ביטחון במה שיקרה, מזג האוויר לכאורה פחות משפיע עליי כי יש לי כל מיני אמצעים להתחמם או להתקרר במזגן, או כל מיני הרבה דברים אחרים, אנחנו הרבה פחות לכאורה נתונים לשליטה של איתני הטבע או פגעי הטבע מאשר האדם בעת העתיקה. האדם בעת העתיקה ניסה גם כן להשיג איזושהי שליטה, בדרך כלל הוא עשה אותה בתרבויות הפגניות, בעבודה זרה, דרך הקורבנות שהוא הביא. זאת אומרת, הגישה בדרך כלל בעבודה זרה והגישה של היהדות היא לא ככה. הגישה של העבודה זרה בדרך כלל הייתה, אם אני מביא קורבן ואני מרצה אל מסוים, אז הוא ידאג לי, וככה אני משיג איזושהי שליטה על החיים שלי. זאת אומרת, החוויה הזאת של לרצות שליטה, של לחפש שליטה, היא חוויה מאוד מאוד בסיסית ואנושית וראשונית. ומה שקורה, שוב, קראתי דברים שקראתי, יש כאלה שוודאי בקיאים בזה יותר ממני, אבל על החוויה הזאת של השליטה שיש לנו היום, אבל שבמידה מסוימת היא אשליה. בגלל שעדיין המון המון גורמים בחיים הם גורמים שלא נמצאים בשליטה. ובסופו של דבר אדם מוצא את עצמו פתאום נתקל בהמון המון סיטואציות ביום יום, ובמיוחד לפעמים בסיטואציות עוד יותר קשות, שהן פחות בשליטתו. ולכן חלק מהגישות מדברות, כשמדברות על העניין הזה של החרדה, מדברות על כיוון מסוים שמדבר על איזושהי הרפיה מהשליטה הזאת. וחלק מהרפיה מהשליטה, אני חושב, קשורה דרך הדברים האלה של חז"ל, להסתכלות על הכאן ועכשיו כמשהו שיש לו קיום בפני עצמו. נכון, אני לא שולט במאה אחוז, אני לא יודע מה יהיה עם הדברים שלי, אני לא יודע, כמו קהלת, מה יעשו הילדים שלי, מה שאני בניתי ועשיתי. אבל אני רוצה לקחת את זה למקום של, חז"ל אומרים, השכמתי והחשכתי ואני מרפא.
מכל השאר. מה שטוב בעיני אדון השמיים הוא עושה, מה שמאי דהני למרי שמיה עבד. יש פה באמת איזושהי יכולת של הרפיה מהתוצאות, מהדאגה של מה יהיה עם זה, מהדאגה של לאן זה הולך, והיכולת של לשחוט בכאן ועכשיו הזה, בדבר עצמו, בפני עצמו. אני חושב שהדבר הזה, כן, בבקשה. עדיין, הייתי אומר, שני המקורות שקוראים קרב, אחד וארבע, הם שניהם אומרים מסרים הפוכים לגמרי. כלומר, קצת קשה להגיד שיש, לחפש אחידות שקשורה לתקופה שהיא נכתבה, כי קהלת רבה במקור ארבע מקבל למעשה את הפשט של של קהלת. וסנתיני את כל המדים, כן. מאותן סיבות, כי באמת הוא אומר בדיוק את מה שכתוב פה, כי יש אדם שלנו שלא יודע למי הוא ייתן אחריו, והקהלת הראשון הופך את הפשט ואומר המקור הזה כשם שיגעו אחרים, כך גם לי, כך גם אני אגיע לאחרים. כלומר, אחד הופך ואחד מקבל. פשוט באותו מדרש, מאותה תקופה. כן, אני אחזור רק על השאלה, למענה לאולי שמאחורה שלא שמעו אותה טוב, אבל הטענה היא שיש כאן במקור ארבע את הסיפור על רבי מאיר, שהוא דווקא מקבל את העמדה המקורית של קהלת, שאומרת, אני לא יגיע למי שאחריי, נכון? אם הבנתי נכון את השאלה? ואחר כך, כאילו הסיפור, אבל צריך להסתכל פה על הסדר של המדרש. המדרש במקור ארבע מופיע על, אם אנחנו חוזרים לפסוקים בקהלת, כן, זה עוד לפני הווסבותי. אוקיי, וסניתי אני את כל עמלי, זה פסוק י' ח', נכון? וסניתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש. זה השלב בקהלת שהוא עדיין נמצא במקום הזה שהוא אומר, אני חוזר בי, אני מתייאש מכל מה שעשיתי, אין לזה שום תכלית. אבל אחר כך בפסוק כף מגיע וסבותי, איך חז"ל קוראים את זה? אחרי שהוא אמר וסניתי אני את כל עמלי, אז הוא עושה סיבוב נוסף. כן, איזה סללום נוסף כזה ואומר, רגע, אני פליק פלק כזה, כן? אני חוזר חזרה וסבותי, ככה הם קוראים את המילה וסבותי פה. אני חוזר חזרה וקורא ואומר, רגע, אולי בכל זאת יש פה טעם, ואת זה מביע הסיפור הזה עם אדריאנוס והזקן, יש פה בכל זאת טעם להשאיר אחריי, כשם שיגעו לי אבותיי, ככה אני יגע לבניי. בסדר? אז יש פה באמת איזו התפתחות כזאת במדרש, בעקבות ההתפתחות בפסוקים, איך שחז"ל קוראים אותם. שוב, זה לא הפשט בפסוקים, כי הפשט בפסוקים הוא שקהלת עקבי לאורך כל הדרך. כשקהלת אומר וסבותי אני, זה הסיבוב, כל הסיבוב שהוא עושה בכל הפרק בחייו. רצית לשאול שם? האם הגישה הזאת היא הפוכה מהגישה שהרב הזה צריך פרוזדור, כן, לטרקלין. זאת, אני לא, אולי לא ננקוט במילה הפוכה, אבל זאת עוד גישה נכון, שמדגישה משהו אחר, זה משהו קצת אחר מבחינת הגישה הזאת. היא לא מסתכלת, כשאדם אומר, כשהזקן פה אומר, עבדתי ועבדתי ואני אמשיך לעבוד, אבל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא עושה, אדם לא עושה את החשבון הזה כל הזמן, אם אני עכשיו בפרוזדור, אני עכשיו בטרקלין, אני עושה את מה שאני צריך לעשות, אוקיי? אני נסיים אולי בסוף של הסיפור, כי אותו עוד לא קראנו. הסוף הוא סוף קצת הומוריסטי, לא כל כך מתאים לקהלת, בכלל לקהלת רבה. אולי אחרי הסיבוב שקהלת עשה, אז הוא מסוגל גם לראות קצת הומור. וזה נמצא בעמוד 3. אני אקרא את זה ישר מהתרגום. אשתו, מדובר על הזקן הזה, אני מזכיר עם אדריאנוס, ואני מזכיר שהזקן הביא את הפירות לאדריאנוס, ואדריאנוס נורא שמח והביא לו את ה... רוקנו את הסל שלו מפירות ומילאו אותם בדינרים. למה דרך אגב אדריאנוס כל כך... למה הוא עושה את זה? מה הוא פתאום חזר בו כזה? הוא פתאום נהיה נדיב? הוא פתאום קיבל את ההשקפה של הזקן? זאת אפשרות אחת. אני קצת יותר סקפטי ואני חושב שאדריאנוס פשוט משועשע. הוא משועשע מזה שהזקן הזה באמת אכל מהפירות, כן? הרי בסופו של דבר מבחינתו, אני חושב שהוא נשאר באותה עמדה.
אני חושב שמבחינתו להפך, זה רק הוכחה לעמדה שלו, כי אם הוא נטע את העצים האלה וזכה לאכול מהפירות, אז הנה, זה אני ואני ואני, וזה בסדר, כן? אם זה ככה, אז הכל בסדר, אף אחד לא עבד למען הדורות הבאים, אז הוא כל כך מבסוט ומשועשע מהדבר הזה שהוא מחפת לו למלא לו את הסל בפירות. ועכשיו מגיע המשך של הסיפור, בדינרים, סליחה. מגיע, אז לזקן הזה מסתבר היו שכנים. והסיפור אומר, אשתו של השכן היא הייתה מרשעת. אני מצטער פה על הדבר הזה, אבל בוא נאמר, היא מרשעת והוא טיפש, אז אני לא יודע מה, תבחרו מה נראה לכם עדיף. לא דווקא מקפחים פה את האישה. אשתו של השכן הייתה מרשעת, אמרה לבעלה, בן אפלה, כן, היא כבר הרשעות שלה, כן, איך שהיא מתייחסת אליו. ראה שמלך זה אוהב תאנים, הוא מחליף בדינרים. אתה רואה את האדריאנוס הזה? מביאים לו תאנים, הוא סבבה, הוא מחליף אותם בדינרים. מה עשה? מילא קופתו תאנים ועמד לפני הארמון. כן, האישה אומרת, יאללה, תעשה עם עצמך כבר משהו, תרים את עצמך, אתה לא מרוויח לנו שום דבר, בוא. אז הוא מילא את קופתו תאנים ועמד לפני הארמון. אמרו לו, מה עסקך? אמר להם ששמעתי שהמלך אוהב תאנים ומחליף בדינרים. נכנסו ואמרו למלך, זקן אחד עומד על שער הארמון, טעון מלוא קופתו תאנים. ואמרנו לו, מה עסקך? ואמר לנו, שמעתי שהמלך אוהב תאנים ומחליף בדינרים. אמר, אז שימו לב, אדריאנוס אומר, מצווה אני שתעמידו אותו על שער הארמון, וכל מי שיכנס ויוצא, יהיה זורק על פניו מהתאנים. שימו אותו, שימו שם את הסל באיזה טווח, כמו בכדורסל שם על הקשת, כן, או מה שזה לא יהיה, וכל מי שעובר יזרוק עליו, יעשה עליו כליה למטרה, יזרוק עליו את הפירות. טוב, ככה הוא עמד עד הערב, מסכן, בערב שחררו והלך לביתו. נגמרו התאנים בסל והוא הלך הביתה. אמר לאשתו, תודה רבה לך באמת, כל הכבוד הזה אני חייב לך. כן, תראי איך אני נראה, כולי פצעים וחבורות מהפירות. אז היא לא טיפשה, את זה כבר אמרנו, לא נשארת חייבת, אמרה, לך השתבח לאמך, תגיד תודה, שהיו אלה תאנים ולא אתרוגים. ושהם היו בשלים ולא פגים, כי יכל להיות הרבה יותר גרוע. מזכיר קצת את זרש, את אומרת, כן, אז כן, אז יש לנו כאן איזשהו, אז את זה אני הבאתי גם בכל זאת, בסופו של דבר, יושבים פה לא רק אשכנזים שצריכים לסבול בשבוע הזה של תשעת הימים, אלא גם אנשי עדות המזרח שזכו השנה שאין להם אבלות בכלל של תשעת הימים או של שבוע שחל בו, כי תשעה באב נדחה. לסיכום, רק בשני משפטים, באמת הנקודה החשובה פה, שאני חושב שמה שמאוד יפה פה לראות, איך שחזל לקחו את הסיפורי האגדה האלה, השתמשו בהם באופן מתוחכם. לא, זה לא פשוט, צריך לדעת לקרוא את הסיפור ולראות אותו בהקשר שלו בפסוקים ובהקשר שלו בתוך המדרש. והביאו סיפור שבאמצעותו הם נותנים לנו פרשנות חדשה על הפסוקים. במקרה של קהלת זאת פרשנות מדרשית שהיא לא הפרשנות של הפשט, אלא להפך יצרת איזשהו דיאלוג עם הפשט. ודיאלוג הזה מופיע בתור דיאלוג בסיפור. ולכן זה הכוח של הסיפור כדי לעשות את זה. אבל החשיבות באמת זה לקרוא את הסיפור בתוך ההקשר שלו ואז להבין את זה. במקרה של ויקרא רבה זה אפילו יותר חזק, זה ממש פשט בפסוקים, זה פשט חדש, קריאה חדשה של מצוות עורלה, של הסיבה למה אנחנו לא נוגעים בפירות האלה שלוש שנים, שהם מביאים, נותנים לנו אותו דרך הדברים, דרך הסיפור הזאת, זאת הדרך שלהם. וחז"ל יודעים לשחק עם הסיפורים האלה באמת בשביל להביא גרסאות שונות שלהם במקומות שונים כדי להתאים לפסוקים שונים ולפרש אותם. תודה.